ברוך הבא למושב שבו אתם נדרשים להיות רעננים יותר מכל מושב אחר. מיד אחרי ארוחת הצהריים. נמשכת זמן לאנשי הקפה. אנחנו נפתח במושב החמישי של הכנס, הכותרת שלו היא דיירים ודיירות. דיברנו עד כה על מדיניות ותכנון, אנחנו ניגשים אל האנשים והאנשים עצמם בעצמם. המושב הזה אמור היה לכלול שתי הרצאות, אחת מהן של פרופסור טלי מרגלית, היא אינה איתנו כאן משום שהיא חולה. אנחנו נמסור לה את איחולי ההחלמה שכולכם מאחלים לה בלבכם עכשיו. ידברו מולנו כעת דוקטור גל לוי וריקי כהן בן דולו. כותרת ההרצאה שלהם תהיה איגוד הדיור הציבורי, מתווה לאקטיביזם. אני רוצה להציג את שניהם ואנחנו נעבור לשמוע אותם. אז גל לוי הוא חבר סגל הוראה בכיר וחוקר באוניברסיטה הפתוחה. חקר ופרסם על פוליטיקה של מעמד, אתניות וחינוך ועל יחסי הגומלין בין חינוך לאקטיביזם פוליטי ולאזרחות. בין מחקריו גל פרסם מחקר על בית הספר קדמה ועל הפוליטיקה המזרחית וש"ס, על החינוך האלטרנטיבי בחברה הפלסטינית בישראל. מחקריו העכשוויים מתמקדים בהתפתחותה של אזרחות רדיקלית בשולי החברה בעקבות המחאה של 2011, בעיקר במאבק הדיור הציבורי. מאמרו על קבוצת הפעולה לא נחמדים לא נחמדות, שפורסם בכתב העת סוציולוגיה ישראלית, זכה בפרס המאמר המצטיין של האגודה הישראלית למדע המדינה. ולצידו תדבר ריקי כהן בן לולו, שהיא פעילה פוליטית, בין היתר בתנועה לא נחמדים לא נחמדות, פעילה חברתית בפורום הדיור הציבורי ודיירת דיור ציבורי, היא חוקרת של סוגיות עוני, רווחה ודיור, בין היתר כתבה וכותבת מאמרים ומחקרים משותפים עם דוקטור גל לוי, ומפרסמת ותפרסם גם בעתיד עבודה מעמיקה ומשמעותית בנושאים שאנחנו דנים בהם ביומיים האחרונים. בבקשה גל וריקי, הבמה שלכם. תודה רבה, מילה גם על ההצגה וגם על ההזמנה, ואני באמת... זה לא רק כמאמר הקלישאה, אני באמת שמח להיות פה, כי אני למדתי פה ביומיים האחרונים הרבה דברים. ויצא לי ככה שאני כמעט סוגר את המפגש הזה, אז בכלל טוב. אנחנו רוצים לדבר באמת, אני כאילו מרגיש עכשיו שאנחנו קצת כאילו חוזרים על דברים שנאמרים כאן, אז אולי אני... לא יודע בדיוק באיזה צורה אני אתנהל מבחינת הדברים. אני אציג חלק מהדברים, ריקי תצטרף עוד מעט ותציג חלק אחר. אנחנו רוצים בעצם להגיד מה, קצת קטן, אבל השאלה היא שמה, מה עם הדיור? זאת אומרת, ממה שאנחנו כבר לומדים כאן, השאלה של הדיור היא שאלה משמעותית, אבל גם היא שאלה שזוכה ל... איזשהו רף מינימום כזה, לא צריך יותר מדי, שמענו את זה בהתחלה אצל אליה ושמענו את זה פה היום, לא צריך יותר מדי, לא צריך להשתגע, כי בעצם השוק הפרטי הוא ברירת המחדל של, של הדיור ולא המדינה. זו טענה שאנחנו קצת ננסה להפוך אותה על ראשה. ועל השאלה שאותנו מעסיקה בהקשר הזה כאקטיביסטים בהקשר של דיור ציבורי ובכלל של דיור, היא באמת השאלה של אוקיי, אז מה יהיה? זאת אומרת, 70 שנות מאבקים בנושא דיור וכאילו הרגשה שלא הגענו לשום מקום. אז מה אפשר לעשות ומה צריך לעשות כדי שיהיה דיור ראוי? וכמו שאמרנו בכותרת, ההרצאה שלנו פה היא יותר סוג של איזשהו מתווה לחשיבה על אקטיביזם. אז אנחנו נלך קצת להיסטוריה ונשאל את עצמנו מה אפשר ללמוד ממנה על הנושא של דיור. בתמונה הזו רואים נשים שצועדות
באחד ממצעדי הרנט סטרייקס של גלאזגו ב-2015. 100 שנה היה ב-1915. אנחנו רואים שבין סוף המאה ה-19 לתחילת המאה ה-20, בעצם הלחץ, הצורך להתמודד עם הבעיה של דיור של הפועלים בעיר, בערים שהולכות ומתפתחות ו... מתרחבות, הולך וגובר. זה עוד יותר מתעצם, ויש הרבה מאוד התארגנויות באירופה בתוך כדי מלחמת העולם הראשונה, בעיקר מכיוון שיש, שוב, גלאזגו היא נקודה חשובה פה, מכיוון שהיא בעצם עיר שצומחת עשרות מונים תוך תקופה קצרה. בתקופת המלחמה היא הופכת להיות למרכז לייצור של תחמושת למלחמה, ויש שם לחץ וצורך בפתרונות דיור. מצד שני, כמובן, השכר הדירה עולה כי אין מספיק דיור, ואנחנו מוצאים את עצמנו מול ההפגנות האלה שעוד נחזור אליהם עוד מעט. מה שמעניין לראות בתקופה הזאת, גם בין, כבר בסוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, למשל באנגליה, זה שבעלי ההון עצמם מחפשים דרכים כדי לפתור את בעיית הדיור של הפועלים, מכיוון שהם צריכים איכשהו לדאוג לכוח העבודה שלהם. ואז גם יש יוזמות כאלה של הקמה בעצם של מין יוזמות עסקיות, של win-win לשיטתם, אנחנו גם נעשה עסק ונקים דירות ונזכיר אותם, אבל גם נזכיר אותם בצורה כזאת שהן יהיו ברות השגה, בנות השגה לפועלים שלנו, והם יוכלו לגור בהם. אז יש פה כבר איזושהי תפיסה שאילו מטשטשת את הדיכוטומיה הזאת בין השוק הפרטי לבין התפקיד של המדינה. התפקיד של המדינה, כמו שאנחנו יודעים, מתעצם יותר ויותר לקראת האמצע במלחמת העולם השנייה, ומדינת הרווחה שכבר מתחילה למסד את הרעיונות האלה בצורה הרבה יותר משמעותית בצורות שונות. אז התוצאה באמת של הלחצים האלה בתקופת מלחמת העולם הראשונה היא שביתות דיירים, שביתות שכר דירה וכל מיני טקטיקות אחרות שמפעילים על מנת ללחוץ כדי להוריד את שכר הדירה, וגם הפתרון שאנחנו ננסה לדבר עליו בהמשך קצת, ככה לחשוב עליו יותר, וזה פתרון של איגודי דיירים. כלומר, למצוא דרך שבה הדיירים עצמם מתאגדים לאיזשהו כוח קולקטיבי. אבי אמר, צריך קולקטיבים בשביל לפעול, אז צריך כוח קולקטיבי כדי להתמודד עם בעיית, עם בעיית הדיור. ישראל, שוב, עלו פה הרבה מאוד דברים. אנחנו יכולים להתחיל באמת משאלה של הקצאות של קרקע ודיור בתנועה הציונית, והאופן שבו התנועה הציונית כבר יצרה דיפרנציאציה בהקצאות האלה. למשל, תימנים שהגיעו למושבות ברחובות וראשון לציון קיבלו חלקות קטנות יותר מאשר אשכנזים שהגיעו לשם. יש פה בכל זאת איזושהי היסטוריה פוליטית מאוד של ההקצאות של המשאב הזה שנקרא דיור, ש מתגלם גם במשאב שנקרא קרקע. מה שאנחנו יודעים מבחינת שוב ההיסטוריה של המאבק, זה שכבר בהתחלה, והילה פה תדבר, יכולה לדבר על מעברות הרבה יותר טוב ממני מה קורה בתקופות האלה, אבל כבר מההתחלה הסוגיה הזאת של איפה לגור, איך לגור, באיזה תנאים, באיזה הסדרים, כן, בסחירות, לא בסחירות, בבעלות, לא בבעלות, השאלות האלה הן שאלות שבעצם נוכחות מהרגע הראשון, מהרגע שמתחילים ליישב את העולים החדשים ב-1949-50
ביישובים הערבים שגורשו בבתים שלהם וכולי. והדברים האלה כמובן נשארים איתנו עד היום, כן? השאלה הזאת היא מקומות כמו יפו, כן? השאלה של הבעלות על הדיור ביפו, של מי היא בכלל. ואדי סליב, אני מאוד אוהב את המצע של ליכוד יוצאי צפון אפריקה של דוד בן ארוש, בסעיף ה' מדבר, לא יודע אם אתם רואים את זה, אז אני אקריא, כי אני אשמח להקריא את זה, דיור אנושי לכל משפחה, חיסולן המיידי של כל המעברות, 1959, כן, אנחנו כאילו כבר מדינה. חיסול משכנות העוני, בניית רווקייה לחיילים המשוחררים ולרווקים מחוסרי הבית. סוגיה של הדיור היא מרכזית, אחת הסוגיות המרכזיות בתפיסה של המחאה בוואדי סליב, והיא כמובן לא ייחודית למקום ההוא, כמו שאנחנו יודעים היא מתפשטת בכל הארץ המחאה הזאת, והסוגיות של תעסוקה ודיור הן שתי הסוגיות המרכזיות שמעסיקות את המוחים. אנחנו קופצים לתוך שנות ה-70, כמובן הפנתרים השחורים, לא צריך לחזור כאן על האופן שבו הסיפור של הפנתרים השחורים הוא גם כן סיפור של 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 דיור, של מגורים, של שכונה שהייתה שכונת תפר ערבית והופכת להיות לשכונת תפר יהודית וכל הסוגיות שעולות שם מבחינת צפיפות הדיור וכמובן התנועה שבאה אחריה שצומחת בירושלים גם כן, תנועת האוהלים שמבקשת בעצם פתרון דיור לתושבי השכונות. וכאן אני רוצה להדגיש באמת דווקא את ההיבט הזה שהעליתי כאן בכתבה הזאת ששלפנו. יש לא מזמן, לפני איזה שנתיים, שלוש, לא זוכר, יצאה הסדרה הזאת זכות הצעקה, נכון? ככה יראו לזה? וכאילו חוזרים לסיפור הזה של, של, אוהל, של אוהל מורה, אותה התנחלות של ימין סוויסה ותנועת האוהלים בירושלים. וההתעקשות של אותם אנשים, מול אנשי התחייה שבאים אליהם, שם נאמן וגאולה כהן ואלה שבאים אומרים, טוב בואו אלינו, בואו אלינו, קריית ארבע, בואו אלינו לשטחים, יש הרבה אדמה, יש מרחב, אפשר לפרבר ולהתרחב ולפתור את הבעיה, ולא, הם אומרים, לא, אנחנו רוצים את הפתרון פה, אנחנו רוצים, תפתרו לנו את הבעיה כאן, לא שם, אנחנו לא רוצים עכשיו שתנתקו אותנו מהמקום שלנו, מהשכונה שלנו, מהמקום שבו גדלנו, מהמקום שבו ההורים שלנו, ובעצם מה שיקרה אחר כך, כן? מה שיקרה אחר כך בזה ש, כמו שאנחנו יודעים, גוש קטיף הרבה מאוד האזרחיות ואזרחים מערי הפיתוח בדרום התיישבו שם, ובאמת עשו מוביליות כלכלית וחברתית. אבל ההתעקשות הזאת היא מאוד מעניינת, שוב, כאשר אנחנו מסתכלים עליה בסיפור שלה, בראי של הפנתרים השחורים ובראי של ואדי סליב, שבאמת של תפיסות שהן תפיסות אוניברסליות. וכאן אולי זה הוויכוח שלי איתך, אבי, עם ארוחת צהריים. יש פה תפיסות אוניברסליות שעומדות מול המגמות של הסגרגציה של המדינה. זה לא שהאופציה של הסגרגציה עומדת בפני עצמה כאיזשהו פתרון או דרך בלעדית. ויש כאן תפיסות אוניברסליות שאומרות, תשמעו, בוואדי סליב הם כותבים שם באחד הסעיפים, לא זוכר אם הוא נמצא פה בקטע שחתכתי או לא, ביטול הממשל הצבאי, 1959, מרוקאים בוואדי סליב מבקשים לבטל את הממשל הצבאי. אז יש כאן איזושהי the road not taken, כן? יש בו איזשהו מסלול שבו אפשר ללכת ואפשר לחשוב דרכו, וזה עדיין לא קורה, והוא לא קורה לאורך כל השנים של המאבקים על הדיור, ולכן אנחנו, אני חושב, נמצאים בעצם באיזה מין
מעגליות כזאת שבה אנחנו מסתובבים. טוב, קפצנו ל... ריקי צריכה לבוא לפה. קפצנו בעצם לשנות ה-90, שנות ה-90, העלייה מברית המועצות לשעבר, שוב התפרצות, מה שנקרא, של מחאת אוהלים, אז קוראים לזה הזוגות הצעירים, כל תקופה יש לה את השם האופנתי של אותו הזמן, אז באמת מחאת הזוגות הצעירים, משה כהן, אחד ממקימי הלא נחמדים, היה כבר פעיל בבת ים במאבקים האלה ובמעלים האלה בשנות ה-90. ברק כהן? לא, לא, ברק, משה. ברק הוא סוליסט, ברק לא שייך לאף אחד. סוליסט, סוליסט. סולידי? מה? מי אמרת כהן? לא, לא, משה, משה כהן. משה כהן, נכון? הוא פעיל מבת ים ובאמת היה אחד מה... שלושה המייסדים של תנועת הלא נחמדים תוך כדי המחאה ב-2011 יחד עם ברק סגל וקרמן אלמקייס והוא כבר בגל הקודם הוא כבר פעיל בבת ים בסיפור הזה של בעיית הדיור ואז אנחנו כמובן מעבירים את השרביט לריקי לדבר באמת על מה שקורה בתקופת 2010-2011, כאשר מתחיל מה שאפשר להגדיר אותו לצורך העניין, כמאבק הנוכחי על הדיור הציבורי, אבל הוא בעצם ההמשך של אותו המאבק. אז בעצם אם אתה מזכיר את משה כהן, אז אפשר להתייחס, תכף אני אגיע גם לקבוצת המעברה בירושלים, שקבוצת המעברה גם בה היו פעילים שהיו, כמו יהודה פרץ, שהיו פעילים כבר עוד במאבקים הקודמים. בעצם ההתייחסות שלי, בעצם להתרחשות במאבק כמו שהוא נעשה היום, אני אדבר על הפעולות הראשונות של צוות דיור ציבורי שמתרחשת בעצם לפני, שנה לפני המחאה החברתית בפעילות שמתחילה במאבק בבית בבית שאן שם חברת עמידר רוצה לפנות משפחה חד הורית וביחד עם פעילים של תרבות מתמקדים במאבק של הדיור הציבורי ובעצם שם כבר התחילו לשים את הדיור הציבורי כסוגיה של מאבק של קבוצות שמוקמות גם בירושלים, כמו שאמרתי, קבוצת המעברה, יחד עם מיכל ורשבסקי, שהיא מתארת את הרגע הזה כרגע של שינוי, היה שם מאבק מאוד מאוד מרשים של פלישה למבנים, ובעצם קבוצה של פעילות שנאבקות שהתחילו להכיר אחת השנייה וללמוד את המאבק ואחרי כשלושה חודשים בעצם התחילה המחאה ברחבי הארץ ואז הופיעו כל המעלים של האין ברירה ונוצרו במקומות השונים חיבורים בין הנאבקות בעיקר נשים אבל לא רק לבין פעילות שוב בעיקר נשים אבל לא רק שתוך זמן קצר יצרו את המאבק המשותף למען הדיור הציבורי במהלך השנה שלאחר המחאה הצוות היה פעיל בעשרות פעילויות, כולל הפגנות במסגרת פורום הפריפריה שהבחין עצמו מהזרם המרכזי של המחאה ובטיפול אישי בעשרות או מאות מקרים פרטניים. עד רקע הפעילות הזאת מתגבשת גם קבוצה של נאבקות, כלומר נשים שחיות בדיור הציבורי ופעילות למען שינוי המדיניות בנושא שתוביל את המאבק הזה בשנים הבאות. השינוי בצורת המאבק היה דרמטי. במישור אחד, לא מדובר עוד בתנועה שמוציאה המונים לרחובות להפגנות זעם, אלא בתנועה קטנה יחסית של נשים שמתמקדות בפעולות שמכוונות ללב הממסד. אם מדובר בהפגנה לצד אישה הדורשת את המגיע לה במשרדי עמידר, ואם מדובר בפיצוץ אספות בחירות של מפלגת הבית היהודי, שהשר מטעמה עסוק בפירוק הדיור הציבורי מנכסיו, במישור האחר הנאבקות הן דיירות, או מבקשות דיור ציבורי שלא עוד ניצבות חסרות עונים מול הממסד יודע הכל, הנאבקות כל אחת בביתה וכולן יחד לומדות את הדיור הציבורי לעומקו,
זאת במטרה למצוא פתרונות לנשים שזקוקות לתמיכה ולעזרה מול ממסד אטום, ולהוביל מאבקים לשינוי מדיניות מול גורמי הממשל. ייחודו של המאבק הזה בשלב זה שראשיתו כאמור ב-2010 הוא בתפקיד ובמקום של הנאבקות, מונח זה שביקש להבחין את דיירות הדיור הציבורי הפעילות במאבק מהפעילות או האקטיביסטיות. מונח שבשפה האקטיביסטית מתייחס לרוב למי שמגיעים בדרך כלל מהמעמד הבינוני ומתפנה למאבק פוליטי כזה או אחר. הנאבקות התקבצו תחילה במסגרת צוות דיור ציבורי, ובמקום להישאר מאחורי הקלעים או בשורות המפגינות ברחוב, הן התייצבו בחזית המאבק, כדוברות וכמנהיגות. במהלך הזמן הנאבקות היו לחלק אקטיבי מהפורום לדיור ציבורי, שהוא קואליציה של ארגוני חברה אזרחית, וגוף הפועל בשתדלנות מול הכנסת, משרדי הממשלה ונבחרי הציבור. הפורום הוא דפוס טיפוס של פעילות החברה האזרחית, ומאז שנות ה-90 במסגרת קואליציה של ארגוני פעולה וסינגור, שחלקה ממומן בעזרת הקרן החדשה לישראל. בין השותפים ניתן למצוא את הקשת הדמוקרטית המזרחית, סינגור קהילתי, רבני לזכויות אדם, ועד כל השכונות, ידיד וארגונים שונים. אבל הוא לא היה, זאת אומרת, הייתה איזושהי קואליציה של ארגונים, אבל לא היה ממש פורום כמו שהוא נראה היום. אבל בעצם היו מחשבות על התאגדות של דיירים כבר ב-2012, במקביל להתארגנות של כוח לעובדים. גם הפורום הפך להיות גורם מאוד משמעותי ב-2012, אחרי שבעצם הפעילים בתרבות וצוות דיור ציבורי מקימים את בית הדין העממי לדיור ציבורי. במהלך השנים הצטרפו לפורום ארגונים וקבוצות פעולה, ביניהם ארגוני עולים חדשים וותיקים מיוצאי ברית המועצות לשעבר, אגודה ישראלית למען יהודי אתיופיה, ארגוני קשישים כמו חזית הכבוד, נתגבר, קבוצת המעברה מירושלים, לא נחמדות לא נחמדים, האגודה לזכויות האזרח, נאבקות דיור ציבורי באר שבע, נשים חרדיות לדיור ציבורי ומרכז אדווה. בפעילותו הפורום פועל כלובי ומתמקד בשלוש מטרות מרכזיות, בעיקר מתעסק בנושאים של שינוי מדיניות, הגדלת מלאי הדירות, הגמשת הקריטריונים לזכאות, פיקוח על החברות המשכנות במשרד השיכון. בין השנים 2013 ל-2019-20, כשהיו בעצם ממשלות, לא היה ממשלה ולא היה כנסת, אז לא כל כך היה פעילות בתוך הוועדות, אבל הפורום היה בעצם הגורם משמעותי בארגון הוועדות, ויום מרכזי שנקרא היום ימי הדיור הציבורי שמתקיימים בכנסת, במסגרתם יש ועדות מכל התחומים. אני לא כל כך אוהבת את הקונספט הזה של יום אחד שמתעסקים בו ואחרי זה כל השנה הזה, אני חייבת לשים את הערת השוליים שגם דוקטור גל כתב על על הקרקס הזה בעצם שהולך שם בסופו של דבר. ולמסגרת הפורום יש יתרון פוליטי באיגוד הכוח של מספר ארגונים ובמגוון שמיוצג בו, מלבד החברה הערבית שסובלת מתת ייצוג בסוגיות האלה ובכלל. בחברה הערבית אין דיור ציבורי, אם יש אז ממש מעט בתוך הערים המעורבות, ממש ממש מעט. גם בסיוע בשכר דירה אין מיצוי בעצם של הדבר הזה, של בעצם של החברה הערבית, הם לא ממצים כי בעצם את הסיוע בשכר דירה, יש לזה הרבה סיבות, אבל בעצם אין לנו נציגות כאילו, וחבל לנו על זה. רגע. בעיקרון החלטות הפורום מתקבלות בקונצנזוס של מי שמשתתפים בו בזמן הנתון. במהלך השנים הוביל הפורום בהצלחה תיקוני חקיקה שונים, ביניהם חוק זכויות פירוד בין בני זוג, חוק השקיפות בדיור הציבורי שמחייב את החברות המשכנות לדווח לדייר על מצבו התקני בתיק, לקבל פירוט הודעות החובות והתשלומים. תחשבו שדבר הכי בסיסי, מקום שאתם משלמים עליו שכר דירה לצורך העניין, לא היה נגיש אפילו המידע על פירוט החשבון. זאת אומרת, איך בעצם אתם, כשאתם משלמים בעבור הדברים, רוצים, דורשים קבלות, דורשים את הפירוט המינימלי, גם זה לא היה מגיע, וזה דברים שכאילו אלמנטריים, אבל היה צריך ממש לעשות מאבק מאוד מאוד גדול על חוק השקיפות, ובעצם לאפשר לדיירות לקבל לידיים שלהם, מה נעשה בתוך התיק האישי, כי בעצם זה היה הולך בתוך המחשבים שלהם, בתוך העתיקים, ולאף אחת לא הייתה יודעת. ולא שהיום הידע הזה ממש מסייע, כן? כאמור, המשבר הדיור מאוד מאוד גדול, תכף נגיע לזה.
אבל עוד דבר, הגנה, אם אני אתחבר לנטע זיו בהתחדשות עירונית, אז היה לנו מאבק גדול על החלק של הדיור הציבורי בתוך החוק שהגן על דיירים. נזכיר את אורי אריאל שהתכנון שלו היה בעצם לסלק אותה מתוך הבניינים המתחדשים, זאת אומרת אם אתם גרתם פה 40 שנה שהיה ביוף והכל זורם בתוך השיקונים האלה שקורסים ועכשיו אנחנו רוצים לחדש אותם, אז אנחנו רוצים לסלק אותם, ואנחנו בעצם קמנו למאבק על הדבר הזה והצלחנו להשיג הגנה על הדיירים, ובעצם הם אמורים לחזור לתוך הדירות, כאמור כל דבר שקשור להצלחות זה דורש עוד מאבקים. מה זה? הוא הספיק לעשות הרבה מאוד נזק. הצלחנו להחזיר בתוך המאבק, בעצם בתוך הפורום צריך להבין מה זה שנאבקות, כוח של נאבקות מול כוח של ארגונים למשל, אז מאוד מאוד דרשנו שאנחנו כן נוכל אנחנו לקבוע מה היו המטרות של המאבק, וזה היה חשוב לנו, ובגלל זה ברגע קריטי מאוד של המאבק בעצם עלה קול של נאבקות מבאר שבע ומירושלים שהחליטו שאנחנו צריכים דווקא ללכת על דירות פנויות שהיו בדרום, ובעצם מתוך המאבק הזה על דירות ריקות רבות שהיו בדימונה וגם דירות שהיו בידיים של אוניברסיטת בן גוריון שהם שיקנו בתוכם סטודנטים, אז היה מאבק כזה והצלחנו להחזיר, גם לעשות הגמשה של קריטריונים בפריפריה, בעצם לתת לאנשים שהם לא בהכרח עומדים בקריטריונים, נגיד אם אנחנו מוכרים על זה שרק לשלושה ילדים, אז היום גם אם יש דירה שהיא מתאימה, אז נותנים גם נגיד לאישה שיש לה שני ילדים, בעצם דואגים להכניס את הדירות, אבל גם הצלחנו להחזיר את הדירות שהיו בידיים של האוניברסיטה לידיים של תושבי השכונה, שזה מאבק מאוד מאוד מרשים. הישגים חשובים, אפשר למנות בעצם, זה את החזרת הקרן הדיור הציבורי בעצם לפעולה שלה, כשבעצם אנחנו זוכרים שקרן הדיור הציבורי אחרי החוק של רן כהן היא נגזלה ו-2.7 מיליארד שקלים נלקחו, אז בעצם הקרן זה מה שהצליח להביא את כחלון ולהגיד אני רכשתי לדיור הציבורי, אז הוא לא רכש לדיור הציבורי, זה בעצם הדיירים של הדיור הציבורי שרכשו את הדירות, מהכסף הזה מימנו בעצם את הרכישה של הדירות החדשות, והיה עוד איזה גיוס של אג"ח של מיליארד שקלים שהמדינה רכשה באמצעותה עוד איזה 700 דירות, ובסך הכל בתקופה הזאת כאילו התווספו למאגר 3,200 דירות, אבל חוק המחר בעצם ממשיך, אז המאגר ככה מתרוקן. אחד מההצלחות מאוד מאוד גדולות שלנו זה היה נושא של בעצם העיכוב והעצירה של הפינויים. מיטל כהן נאבקת מצוות דיור ציבורי, ירדה אחרי גלנט לכנס סדרות ועמדה מולו עם השלט לעצור את הפינויים, אחרי זה הוא בעצם הכריז שהוא עוצר את הפינויים, הוא מינה את אורנה ברביבאי לעמוד בראש ועדה שבחנה לראשונה את הנושא, והיא בעצם היא בעצמה ילדה שגדלה בדירה בפלישה בדיור הציבורי, והיא ניסחה לדעתי את אחד הדוחות החשובים, אני ככה ירוץ ככה כדי ש נוכל לדבר על העיקר. אז בעצם העבודה של הפורום היא עבודה מאוד אינטנסיבית, היא מאוד יוזמת, אבל לדעתי כאילו יש גם בעיות ברמת השטח, ברמת ההתארגנות של הקבוצות, שכן יש, למרות שהפורום מסייע בנושא הזה, אז יש באמת חוסר גדול בעבודת שטח עדיין, כדי לארגן את הדיירים. אבל הוא עדיין מאוד אפקטיבי, והוא משמש מפגש של קהילות שונות שנאבקות על הזכות לקורת גג. יש לנו, כמו שאמרתי, נשים חרדיות, נשים חילוניות, נשים, בעצם מכל הקשת יש לנו. מה עוד? בעצם אחד המגבלות המאוד מאוד גדולות של הפורום ושל הארגונים שמסביב היא גם סוגיה מאוד כלכלית, בעצם ההישענות של הפורום ושל הארגונים שמסביב
על אותן קרנות, וברגע שהקרן מפסיקה את המימון, אז גם שאלות המאבק בכלל עולות על השולחן, וזה גם שאלה קדימה, מה אנחנו עושים ברגע שבעצם אנחנו מגיעים למצב שצריך לצאת למצב של עצמאות, גם כלכלית וגם זה, ואולי עכשיו קרא לגל שיסיים פה, לא? וידבר על האיגודים שאנחנו חושבים לעשות. אז אגב, ריקי לא הזכיר כזה דלגה, אבל אחד הדברים היה גם הנושא של הטרדות מיניות בחברות המשכנות, שזה גם כן אחד המאבקים החשובים של הנאבקות ושל הפורום, נשים שסבלו וכנראה גם סובלות עדיין מהטרדות מיניות של הפקידים בחברות המשכנות, שזה באמת תופעה מזעזעת, כאילו לחשוב על המצב הזה של יחסי התלות שבהם זה קורה, ובאמת אחד המאבקים היה הניסוח של תקנון נגד הטרדות מיניות. אז כאילו אנחנו נמצאים עכשיו באיזה מצב שבו הפורום קיים, קצת מתקשה להתקיים באמת בהקשר של הדברים שריקי אמרה עכשיו, כי הפורום, כי המודל הזה של פעולה על בסיס של קרנות פילנטרופיות הוא מודל בעייתי, שאני באופן אישי כאילו חושב שהיה סבבה בשנות ה-90 ותחילת שנות ה-2000, אבל הגיע הזמן כבר להיפטר ממנו, כי יש בו, כמו שאנחנו יודעים, הרבה מאוד בעיות. ולכן אנחנו שואלים את עצמנו שוב, מה בעצם צריך לעשות? זאת אומרת, לאן צריך ללכת? אז הייתה לנו תמונה אפילו מהאירוע של בית דין העממי משנת 2012, זה הדברים שבאמת ריקי עברה בהם. אז שוב, הדרך שבה לא הלך, אוקיי? דני רבינוביץ יש לו מאמר שסוקר את הסיפור של השיכונים, ומדבר על הסיפור של הקואופרטיבים. מה? שהיו, כן. אבל שוב, למי הם היו מיועדים? יש את הספר של... וגם כן של מרקס, נכון? על העיירה בצפון, על האלימות, עכשיו פתאום אני בסוג של בלאק-אוט, שמספר בעצם על, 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 על חיי היום-יום, כן? אנתרופולוגיה, אתנוגרפיה כזאת של חיי היום-יום של העיירה, ובאמת של התלות הזאת של ה... מזרחים בעיקר בחברות המשכנות, בזמן שאת השיכון הציבורי שאליו יפנו את העולים שמגיעים מאירופה, ברובו בעצם פתרו על ידי בעלות, על ידי העברת בעלות, מתן אפשרות בעצם לקניית הדירות, ועוד שבפריפריה המזרחית בעיקר אנחנו נשארים במודל הזה של שכירות מסובסדת. ובעצם לפתח את יחסי התלות האלה, שאנחנו כבר יודעים לאן הם מגיעים. אז אם אנחנו מסתכלים בעצם לכיוון של פתרונות ומסלולים, אז הסיפור שאנחנו חושבים שצריך לחשוב עליו הוא באמת נושא של איגוד דיירים. זאת אומרת, אנחנו מסתכלים אחורה, שוב לתחילת המאה ה-20, ואנחנו רואים בעצם התפתחות של איגודי דיירים בסגנון דומה לגמרי לאיגודי עובדים. כלומר, תפיסה, ויש שם, כאילו, יש ויכוח בספרות על זה, כן? האם זה מין מודל מרקסיסטי, צריך לנתח את זה במונחים של מודלים מרקסיסטיים או של חשיבה מרקסיסטית, כמו איגודים מקצועיים, או שצריך לחשוב על זה כמו תנועות חברתיות, אבל זה לא משנה בסופו של דבר. זאת אומרת, הרעיון הוא באמת שיש פה פעולה של התאגדות של הדיירים עצמם, שהופכים להיות לשחקן מאוד משמעותי בתחום של הדיור. רק לפני שבוע ממשלת שוודיה נפלה בהצבעת אי אמון סביב הנושא הזה של שאלת המנגנונים של הפיקוח על הדיור, כאשר עד היום בשוודיה עדיין יש
איגוד דיירים שמשפיע על האופן שבו מתקבלות ההחלטות בנושא הזה, שאלות של כמובן פיקוח על מחירים וכמובן גם שאלות של פיקוח על האיכות של הדיור וכו'. ושוב, מי שמכיר גם מארצות הברית, שגם שם בסך הכל עם כל הקפיטליזם המופרע עדיין מצליחים לשמר איזה שהם מנגנונים של ריסון ושל קואופרטיבים וחוקים של הגנת הדייר שמשפיעים לחיוב על המצב של הדיירים. גם זה כמובן דברים שעוברים שחיקה בשנים האחרונות. ולכן אנחנו חושבים שבאמת הכיוון שצריך ללכת אליו הוא באמת לעשות דמוקרטיזציה של שאלת הדיור. לעשות דמוקרטיזציה דרך העברת המשקל, קודם כל מהשוק אל הדיירים עצמם, ועל ידי באמת יצירה של כוח שמאפשר להפוך את הדיירים לשחקן משמעותי בתחום הדיור בכלל, כלומר לא רק ברמה של קביעה של פיקוח על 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 מחירים, אלא באמת על מעורבות, ולחפש את הדרכים שבהם אנחנו צריכים לחשוב על באמת על מעורבות, על שותפות של אזרחים, אזרחיות, דיירים בתחום של הדיור, דבר שאני חושב שהוא משליך על על סוגיות חברתיות ודמוקרטיות ופוליטיות רחבות יותר, מכיוון שבסופו של דבר הסיפור הזה של הדיור הוא הסיפור שקובע הרבה מאוד מהתוצאות החברתיות והפוליטיות שאנחנו חיים איתן. ואם למשל שנטע הזכירה פה את השינויים במדיניות של תל אביב, כן, שעדיין נשארת מחויבת במקרה הטוב, כן, לדיור בר השגה לעשירונים, לא יודע מה זה, שביעיש ומעלה? שש שבע, כן? היא לא תפתור לעצמה את הבעיות העירוניות ככה, כן? ולכן ההסתכלות הזאת צריכה להיות רחבה יותר. זהו. זה סתם, זה ביום הולדת 60 שלי, אני הצעתי להקריב את המתנות לטובת הסיפור הזה. הכסף עוד יושב מחכה שאנחנו נתחיל לעבוד. תודה. תודה רבה.